במקום הכי גבוה בחיפה, מעל לכל הציפיות שלכם, נמצא הבית שלכם. אשדר מציגה טריו, 3 מגדלי יוקרה הממוקמים על רכס הכרמל, בצמוד לשכונת דניה ולאוניברסיטת חיפה. אשדר טריו זה לפני הכל סגנון חיים, ובטריו זה מתחיל במתחם לייפסטייל מרהיב, באחד הפרויקטים המסקרנים והמיוחדים בארץ. מתחם הלייפסטייל באשדר טריו כולל מועדון דיירים מפואר, חדר כושר מאובזר, בית קפה ובריכת שחייה מקורה ופרטית לרווחת דיירי הבניין. אשדר טריו זה לחיות במיקום מושלם מול נוף עוצר נשימה, באזור מגורים נחשב ובדירה מעוצבת בסטנדרט הגבוה ביותר. אשדר טריו הוא עוד פרויקט מוצלח מבית אשדר, חברה המתמחה זה שנים ביצירת תפיסת מגורים חדשנית ואשר קשובה ומבינה את צורכי לקוחותיה. אשדר טריו, תתחילו לחיות.